מלחמה. מלחמות לא מביאות ביטחון. רק שלום מביא ביטחון. רק סיום הכיבוש מביא ביטחון. הזעקה הזו של יהודים וערבים כאן בחיפה ובצהריים בנצרת ושלשום בתל אביב ובכל המקומות, הם ניסיון לייצר סדר יום חלופי, סדר יום של דיאלוג, של מסע ומתן, בניגוד לסדר היום שמנסה נתניהו לכפות אותו של הקזת דם. ביטחון לא יבוא בהרג ולא יבוא בדם. ביטחון לשני העמים יבוא במסע ומתן ובתהליך מדיני. אני חושבת שאין פתרון צבאי לסכסוך ישראלי פלסטיני ולא עם עזה. אנחנו כאן כדי להרים קול שיעצור את הסחף הנפשע של קריאות המלחמה ושל הקונסנזוס הלאומני שתומך ומהלל את המלחמה הזאת. זאת מלחמה נפשעת. האשליה הזו שנתניהו מנסה להפיץ אותה, שהוא כביכול מגן על האזרחים, זה אחד השקרים הגדולים. זה מעולם לא הוכיח את עצמו, מעולם זה לא, המלחמה לא הביאה שקט. הפתרון הוא להפסיק את האש מיד וללכת על מסע ומתן אמיתי, לא על הרגעה ורגיעה, אלא על שלום כולל בין ישראל לבין הפלסטינים. אין פתרון אחר. כל הפתרונות האחרים נוסו, של מלחמה ושל התנחלויות ושל מצור, שום דבר לא עזר. הדבר היחיד שיעזור הוא לסיים את הסכסוך.